סדרות, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בבית בשידור הזה. הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קהל יקר, כמה אני שמח להיות כאן בעיר הזו, כשברוך השם חלקכם חזר כבר לכאן, ובעזרת השם נחזור לכאן ותחזרו לכאן לימים שצבע אדום זה רק עיגול אדום ברמזור לעצור ולא לנסוע. אז בעזרת השם יתברך גם לימים האלה, בעזרת השם שנגיע, אני מקווה שבמהרה, אמן ואמן. קהל קדוש, מזמין הערב, שאני לא יודע אפילו מי הוא, מי זה המזמין המתוק של הערב הזה? אתה שפגשת אותי, אהוב שלי. אז אתה ביקשת ממני לדבר על איזה נושא מסוים, על איזה משהו מסוים, ואני, ברוך השם, בחסדי שמיים, זכיתי לבנות על זה את השיעור שלי. ואני אספר לכם את הסיפור. מתוקו. אז רגע, אתה דניאל או שהוא דניאל? שתבח שמולד. טובים השניים מן האחד, וכאלה חברים, כן ירבו אמן. אני, סדרות, רוצה לספר לכם את אחד הסיפורים המרגשים ביותר שאי פעם שמעתם. זה לא רק מרגש, זה גם בלתי יאומן, אבל יש פה גם עניין בסיפור הזה, מה לומדים ממנו ואיך אנחנו יוצאים מכאן. עם מוסר השכל מהסיפור, בעצם זה לא סתם סיפור, זה סיפור חיים. מי שיפתח ויקיפדיה אחרי השיעור שלי, יראה שזה לא סיפור באלמה או עוד סיפור שהמציאו, זה הסיפור של כל היהדות כולה. אני לא יודע מי ממכם מכיר, אני ודאי לי שרובכם כן, אבל היה קודש קודשים בעם ישראל, מקובל אלוקי, ושאני אומר מקובל אלוקי, אני לא מתכוון למקובלים של דורנו, זה לא המקובלים שמסירים עיניים, ומסירים שומנים, לא, זה לא כל מיני סנו ז'בל וסנו, לא. זה לא המקובלים המדומיינים שמדמיינים אותנו, וזה לא אותם מלוכלכים שיש בדורנו. זה היה מקובל אמיתי. זה לא האנשים האלה שמשחקים בנו ואוכלים לנו את הכיס, ואני אוריד ממך עין, ואני אסיר ממך דברים, לא. אני יודע שיש כאלה אנשים שקצת קשה להם לשמוע את זה, שיש כאלה מקובלים בדורנו, אבל זה בעצם מה שכעס וצעק מרן הרב עובדיה זצ"ל. אמר, במקום ללמוד הלכה, במקום ללמוד פשט, במקום להתרכז בגמרא, בתורה, במדרשים היפים, אנשים הולכים לעומק עומקים וסודות ובלי סודות, וטובעים בים שאי אפשר לצאת ממנו. אדם צריך להיות יהודי פשוט, להאמין בקדוש ברוך הוא השם אחד, ושמו אחד, שאם הקדוש ברוך הוא רוצה יהיה לך, ואם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא יהיה לך. ולהאמין במלכותו יתברך. איך אנחנו אומרים בבוקר בסידור, עילת העילות, סיבת הסיבות, ושליט על כל העולמות. אז גם אם יש פה מישהו שקצת קשה לו לשמוע שיש מקובלים שהם מזבלה בדור, בעיה שלו, ויש כאלה לא מעט לצערי. ובמקום ללכת להאמין בקדוש ברוך הוא שהוא הכל יכול, הוא בעל הפתרונות, הוא בעל הכוחות כולם, אנחנו לפעמים לצערי מאמינים בכאלה אנשים שאתמול שלשום היו שומרים, היו פקידים באיזה מקום, היו עובדים בטרקטורים, 5 דקות הם הבינו שיש הרבה כסף בדת, שמו כיפה זקן ונהיו רואים הכל. רבותיי, יש רק אחד שרואה, הקדוש ברוך הוא. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. בוחן כליות ולב, רואה עתידות, על אף אדם לא נאמר, רק על קודשי הבריחו. אבל הוא היה מקובל אמיתי. קראו לו בעל הלשם. זה לפני 160 בערך שנה, קודש קודשים היה חי ברוסיה הקרה, היה חי בתקופה של רק לגמור ולהרוס את התורה. ואותו בעל הלשם, הייתה לו בת אחת, קראו לה חיה. ואותו חיה, הבת שלו, מספרים רבותינו של אז, קודש קודשים, צניעות ברמה עליונה,
החמירה קלה כבחמורה, הייתה ילדה קדושה. הייתה, רק, אומרים רק להביט עליה, זה משהו נדיר. ומי לא רצה את הבת של בעל הלשם? מי לא רוצה? הבת של גדול הגדולים, גדול המקובלים. מי לא רוצה? כולם רצו. אבל הוא, ברוך השם, טוב עין הוא יבורך, הוא היה לו עין טובה, הוא היה לו אהבת התורה, והוא ראה בעין טובה בחור מסוים, צדיק, ואמר, מכולם, אני רוצה אותו. אמר לה, תיפגשי איתו, תגידי לי אם זה מתאים לך. והשתבח שמו לעד, שידוך ראשון שלה, צלח או לא צלח? מה אתם אומרים? צלח, אתם אופטימיים כפרה עליכם. צלח או לא צלח, רבנו, צלח או לא צלח? צלח, בן פורת יוסף, צלח, איזה שידוך, איזה חתן. אמא לאיזה, אמא לא, ואבא לאיזה חתן, איזה חתן. איזה נחת רוח, יש פה אנשים, בני תורה, ברוך השם קודשי קודשים, בני תורה צדיקים, יודעים מה זה שיש ילדים, שיש בנות, מה זה חתן טוב, זו מתנה אלוקית. חס ושלום, חס ושלום, איזה סיפורים אני שומע, דניאל והחבר האהוב, אתה יודע איזה סיפורים אני שומע? אני ברוך השם, חיתנתי את הבת שלי, אני יודע מה זה חתן, ואני רוצה להגיד לכם תודה, ואני רוצה להגיד לכם, אני לא מאחל לאף אחד חתן רע, ואני גם לא יודע איך מרגיש חתן רע, כי יש לי חתן מדהים וטוב, אבל אני יושב עם אנשים, שהוא חיתן את הבת שלו, שהוא גידל אותה בצמר גפן, עטף אותה רבנו, עטף אותה, איך אמר פעם בדרשה שלו, ביזדי מרן, אמר, אנשים עטפו את הילדה, עטפו אותה בחום באהבה, ובא מישהו וכתף אותה למקום הלא נכון. כמה צריך תפילות על זה, שאתה מגדל ילדה כל החיים, וכמה צריך לעשות תפילה על זה, שאני מגדל את הילדה הזאת ואבא, ביום שמישהו ייקח אותה ממני, שיעשה לה יותר טוב מה שעשיתי לה, שייתן לה את מה שלא נתתי לה. כמה תפילות, ככה מרן אמר בצעירותו, כמה תפילות צריך אדם לזכות לחתן טוב. ובעל הלשם זכה רבנו, זה כמה צריך תפילות לבכות, חתן זה כמו בן, תראו בן שחי, בן ישחי בחוקות אנשים, כותב מי שמתייחס לחם שלו לא כלאביו, ובחורה שמתייחסת לחמה שלו לא כלאימה ולא קוראת לה בשם אימא ולא מחשיבה אותה כאימה, בגדר ארורה ורשאית. זה לא אני, זה בן ישחי הקדוש. והבעל הלשם הזה זכה בחתן בן פורת יוסף, בן פורת עליין. ולימים ברוך השם, חודש, חודשיים, מה מחכה אבא מהבת שלו? בייבי. נכון? כל אחד רוצה לי, אני אומר לכם את האמת, זה הדבר הכי מרגש בעולם זה להיות סבא. אתה יודע, זה להיות סבא, זה משהו עליון. חתן ילדה כזו צדקת, חודש, חודשיים, שלוש, אין כלום. הוא לא שואל גם, אדם חכם, רבי דניאל, אמרתי איזה שיעור, עם הרבה מוסר בתוך הסיפור הזה, המון מוסר והמון מוסר השכל. זה, בתוך הסיפור הזה יש תקצירים, ככה בנית את השיעור הזה, ואני רוצה להגיד לך משהו. אחד הטעויות הכי קשות של ההורים, גם של סבא וסבתא, זה ששואלים את הנכד והנכדה, מה קורה? נו מה, כבר כמה חודשים התחתנתם, רבנו, מה, אין כלום? מה, צריך למד אתכם? תגידו, אתם משוגעים? אתם משוגעים? הרב הקדוש, הרב זילברשטיין אומר, שחמש שנים לוקח לאדם ש... הגוף, זה שפתאום יש אנשים שאחרי חודש או בלי חוונה קרה להם, זה אמת השם. אבל חמש שנים אל תשאל בכלל את הזוג שאלות, אל תלחיץ אותו. כי מהלחץ שהם לא מצליחים להביא, מהסטרס הנפשי, הזרע לא נקלט עם הביצית, אל תעשה את זה. היום מורים אחרי שנה, נו מה, תתחילו טיפולים, תתחילו לבדוק, אולי יש לו בעיה, אולי היא בעייתית, מי יודע אולי היא עקרה, אולי אכלה כדור בצעירותה לא נכון. אל תעשו את זה. תנו לזמן לעשות את שלו. תנו לאנשים בדרך הטבע, הקדוש ברוך הוא אם רוצה ייתן. נכון, ההשתדלות מוכרחת, צריך לעשות השתדלות. למדנו רבנו בחיה בחובת, השתדלות מוכרחת. את שלך תעשה את השם, השם יעשה את שלו. אבל רק התחתנו.
ובעל הלשם קודש קודשים, את מה שאני מספר פה עכשיו, הוא ידע. הוא לא שאל שאלות. אבל אחרי חצי שנה השתבח שמו לעד שהוא לא שואל שאלות, הבת שלו מה אומרת לו? שמה? שמה הולך להיות לך? לא. היא באה אומרת לו, סבא, אבא, אני חייב את העזרה שלך. מה קרה? אומר לה. אבא, אני חצי שנה כבר מנסים ואני לא מתעברת. אמר לה בעל הלשם, אמר לה, ביתי אהובתי, בעל טוב יש לך, השתבח שמך לעד. זה שגם ילדים יהיו לך, השתבח שמך לעד יהיו לך, בלי לחץ. אומר שלמה המלך, כל דבר בעיתו ובזמנו. לכל דבר יש עת ומקום. חיים של אבא, בלי לחץ. יבוא, בעזרת השם, עוד השנה השם ייתן לך פרי בטן. הברכה של בעל הלשם זה ברכה. תוך שנה, מה הוא התבשר? שמה? תוך שנה, עוברת שנה, והיא אומרת לו, אבא, אתה אמרת לי שיהיה לי ילדים. אבא, אני לא בהיריון. אמר לה, תקשיבי צדיקה שלי, שלכל דבר עת, תמתיני. אל תחייבי לעצמך, תמתיני, יש לך בעל טוב, זוגיות טובה, כפר עליך, אל תעשי את זה, תמתיני. עוברים שנתיים, אין הריון. עוברים עוד שנה כבר, שנה שלישית, אין הריון. שנה רביעית, אין הריון. שנה חמישית, אחרי חמש שנים, תשתבח שמו לעד, אין הריון. הבעל הלשם בעצמו קצת הרגיש שהיא בלחץ. רבנו מה הוא עשה? הוא היה כזה מקובל אלוקי, שמרוב אהבת חינם שהייתה לו לכל העולם, כולל הגויים, היה, איך אומרת הגמרא על רבי יוחנן בן זכאי, היה מקדים שלום ורודף שלום ואוהב שלום, מזרו של, יוס, של, של, של אהרון הקדוש. היה מקדים שלום, היה בא, אומר האנשים, סבח אל חר, בוקר טוב, מקדים שלום. וגם בעל הלשם היה כזה אהוב, כולם אהבו אותו. והוא היה מחובר לכולם, ידעו שזה יהודי קדוש. קראו לו ברוסיה, סביטוי רבי. ברמה, כאילו סביטוי רבי זה רב טהור, רב צדיק, רב משהו. והוא יום אחד אמר, נעשה השתדלות. למי הוא פנה? לדוקטורים. הוא פונה לדוקטורים. הוא בא לאיזה דוקטור חבר שלו, אומר לו, תקשיב, תעשה לי טובה. אני יודע שהכל מת השם. אם מגיע לה, יתקבל. אם לא מגיע לה, יתקבל. אבל זו הבת שלי קצת בלחץ. אני לימד אותה כל החיים אמונה. היא חיה באמונה, אבל כנראה הבעל גם קצת בלחץ. ולאחרונה יש להם קצת ככה. היא אומרת ככה, הוא אומר ככה לגבי, צריך לראה. שלא יהיה מחלוקת, תעשה לי טובה. אתה ואני חברים. אני כל מה שביקשת ממני, פעם עזרתי לך. מה צריך לקבל? אני אשלם. אתה יכול לבדוק את הבת שלי מה קורה לעזור? אתה תעשה את שלך, השם יעשה את שלו. אמר לו, איזה שאלה, בטח כאן יש, בטח אין שאלה רבנו, תביא אותה מחר שתהיה אצלי. השתבח שמך לעד. למחרת חיה הצדיקה הזאת, הבת של בעל הלשם, אצל הדוקטור הרוסי הזה. נכנסת אליו, הוא עושה לה את הבדיקות שצריך לעשות, בודק אותה, בודק אותה, בודק אותה, מה שצריך לעשות. לא עוברים כמה שעות, היא מחכה. מאחורי החדר שלו באיזה כיסא, הוא יוצא החוצה, אומר לה, תיכנסי עם דמעות. היא אומרת לו, למה אתה בוכה? אומר לה, תראי, אני מאוד אוהב את אבא שלך, מאוד מאוד אוהב את אבא שלך, אבל צר לי לבשר לך שתצטרכי לבשר את אבא שלך, שלך לא יהיו ילדים. לך לא יהיו ילדים. עכשיו, זה לא כמו היום, רבנו, הרפואה של היום, זה לא, אתה יודע, יש מיליון ואחד תרגילים וזה, וזה פעם, זה אם הוא אמר לא, הרופא אמר לא, הטוב שברופאים, שתבח שמו לעד, אמר, אמר. חזרה הביתה, נכנסה לאבא שלה,
אומרת לו, אבא, מה שלומך, איך אתה בסדר? אומר לה, נו, היית אצל הרופא? אומר לה, לא, אבא, לא, לא, אני עוד לא הייתי, אני אלך. לא רצתה לצייר אותו. לא עוברים כמה שעות, דופק לו בדלת מי? הרופא. הוא אומר לו, רבנו, אני רביי, אני יכול להגיד לך שיחה בצד, באיפה שאתה לומד שם תורה? אמר לו, בוא. אמר לו, אתה יודע שהבת שלך הייתה אצלי? אומר לה, לא, היא אמרה לי שהיא לא הייתה. אומר, כן, היא הייתה, היא לא סיפרה לך מה אמרתי לה. אומר לו, לא. מה, אתה לא יודע מה אמרתי לה? הוא אומר, לא. אומר, אני אמרתי לה שלא יהיו לה ילדים. אה? לא, הוא אומר, את זה אני אמרתי לה, אני לא אומר לך, לך אני אומר משהו אחר. לה אמרתי שלא יהיו לה ילדים. לך מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד לך שלפי הרפואה לא יהיו לה ילדים, רבנו. אבל, גדול, באוסטריה, וינה, יש את הדוקטור לעניין של הפוריות, המומחה שבמומחים, לא היה מומחה כמור בכל העולם, מאמריקה הגדולה באים אליו. אני מכיר אותו אישית, הוא חייב לי טובות, אבא שלו, האנשים מאוד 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 מוכרים ועמידים, כסף זה לא הבעיה, אני אסדר הכל, נסגור איתו מחיר, שלח את הבת שלך אליו, תגידו שאני שלחתי. אמר לו, תודה, אני מעריך את זה, אני אדבר עם הבת שלי. נכנס לבת שלו, אמר לה, למה לא סיפרת לי? אמר לו, אבא, אני לא רוצה לצייר אותך. אמר לה, ביתי, אהובה שלי. את רוצה להמתין כמה חודשים ואז ללכת? אמר לו, לא, אבא, אני רוצה ללכת עכשיו, יש לאן ללכת? אמר לה, כן. איפה? אמר לה, צריכה לעלות בבוקר לרכבת, להגיע לאוסטריה, וינה, זה ייקח לך כמה ימים, אל תלכי לבד, תקחי את בעלך. אמרה לו, אבא, אין בעיה, ושם הפתרון. אמר לה, אלוקים הוא הפתרון, אבל סי לשם, בעזרת השם, יהיו בשורות טובות. תראו מה זה בעל הלשם. הוא לימד את הבת שלו גם ברגעים קשים, רק השם הוא הפתרון. אני עכשיו בדרך לכאן, רבנו, אני בדרך לפה. מתקשרת אליי לירון הצדיקה, מהרצליה, מארגנת שיעורים, מזכת הרבים גדולה, יש לה את החברה הכי טובה שלה, קוראים לה חגית. והיא, מה זה אוהב את השיעורים שלי, באמת, זכיתי, הקטן שבקטנים, זכיתי. בעלה, זכור, הוא תלמיד צמוד של הרב יגאל כהן. זכור, צמודים, צמודים, לומדים אמונה, כל היום אמונה, מוסר, אמונה, אנשים זהב. היא לא עלינו, לא עלינו, אימא להרבה ילדים, קיבלה את המחלה. חודשים על חודשים, הרופאים, כולם כבר הרימו ידיים. הבעל, בשיעור האחרון שלי בהרצליה, אצל הרב הקדוש, הרב ליאור, בא ואמר לי, רבנו, אני כבר לא מחזיק מעמד, אני בלעדי, אני, זהו, הלכו לי החיים. הרב, אני לא יודע מה לעשות, מסכן בחל לי, חיבקתי, אומרת, תקשיב לי, רק תגיד תודה להשם, רק תפתח בהשם, רק אמונה, ודע לך, השם יעשה ניסים כפר, עליך, אל תהיה מונת שובר אותי, יהיה בסדר. תבשר אותי שבסדר. והיא עכשיו בדרך לכאן בישרה אותי, שבעוד שבוע או שבועיים הם עושים לה יום הולדת וסעודת הודיה, כי הרופא אתמול הודיע להם אחרי הניתוח, שלא נשאר שום סימן לחולי בגוף שלה. עכשיו הודיע לי בדרך לכאן, חגית הצדיקה, אין לה, או עשו לה בדיקה, אין, הגוף נקי, כאילו לא היה, רק מה, תשמרי על עצמך. בעל הלשם מעלה את הבת שלו והחתן שלו לרכבת, נפרד ממדמעות, באמונה שיהיה בסדר, יומיים וחצי, שלושה, רכבות לאוסטריה וינה, מגיעה ילדה עם הבעל לדוקטור באוסטריה וינה, רואה תור שלם, מחכה, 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 הולכת לפקידה, אומרת שם לפקידה, תקשיבי, אני שלח אותי אבא שלי, בעל הלשם. אמרו לי להגיד לך שזה אבא שלי, והדוקטור ששלח אותנו לכאן, זה איזה דוקטור, פלוני, אלמוני, משהו, סרגי, אלכסנדרי, משהו. והם אמרו לי לבוא לדוקטור הזה פה, השטרחצן, שפרחצן פה באוסטריה, שהוא יקבל אותי. אז הפקידה אומרת, רגע, רגע, מה אמרת? וואלה, אלה שהם לא מכירה, אבל דוקטור, מה אמרת? סרגי אנדרי הזה? אין בעיה, רגע, נכנס עליו, אמרה לו, רבי, דוקטור, פרופסור, סליחה, יש פה מישהי טוענת שמי שלח אותה זה מרוסיה, דוקטור סרגי אנדרי. כן, תכניסי אותה, זה חבר טוב שלי, מכר מרוסיה, תכניסי אותה.
נכנסה אצלו, אומרת לו, שלום, שלום, מה שלומך? בסדר, את צדיקה, יהודיה? אומר לה, את יהודיה, כן? אומרת לו, כן, אני יהודיה, מרוסיה, כן? מרוסיה, כן. אומר לה, איזה זיכרונות יש לי מרוסיה? אז היא אומרת לו, איזה זיכרונות יש לך מרוסיה? הוא אומר שאבא שלי היה חולה במחלה, כל מי שבירך אותו, כל הכמרים שלנו פה לא עזרו. אמרו, יש צדיק אחד ברוסיה, קוראים לו בעל הלשם, אולי את מכירה, אני לא יודע. קוראים אותו בעל הלשם. זה רבי ישמו, זה קודש קודשים. והיא התחילה לבכות. היא אומרת לו, נו, ו... הוא אומר, ולקחתי את אבא שלי לשם, אחרי שהרופאים פה באוסטריה אמרו לו שנשאר לו 3 חודשים לחיות. לקחתי את ה... כך הוא מדבר איתו, הוא לא יודע מי זאת. לקחתי אותו לבעל הלשם ברוסיה, והבעל הלשם נתן לו ברכה, אמר לו מה לעשות, אמר לו לשנות בעצמו כמה דברים, כמה מידות, לעשות חסדים, לקיים את השבע, ודיבר איתו, בירך אותו, אומרת, ו... הוא אומר, ואבא שלי, מאותה ברכה שלו, חי עד היום כבר 30 שנה. זה היהודי הזה, בעל הלשם. אני לא יודע למה באת אליי, התקבלת ברכה אצלו, למה באת אליי? היה מברך אותך, היו לך ילדים. אומרת לו בתמאות, דוקטור, בעל הלשם זה אבא שלי. והוא התחיל להזיל דמעות. מה, אני לא מאמין. כן, זה אבא שלי. מיד פינה את הכל, אמר לכולם, זו, הכל, רק. בדיקות דם, בדיקות שתן, בדיקות, יומיים וחצי, רק בדיקות, הוא אומר לה, אל תדאגי. סידר להם מקום ללון, סידר להם הכל, פינק אותם בהכל, אמר, אתם אוכלים רק כשר, יהיה לכם אוכל כשר, הכל, תראה מה זה גוי, שמעריך יהדות, לא רוצה להפיל אותו בשום דבר של הלכה. גוי, אומרת הגמרא, גוי שיש לו נאמנות, שהוא רואה יהודי נאמן לתורה שלו, הוא נותן לו לקיים את התורה שלו. נאמנות. יש גויים חסידי אומות עולם. כמו שינדלר שעכשיו ראינו בשואה. יש להם אהבה ליהדות בלתי מוסברת. יש להם גם אומר, בעל הרב הקדוש רבי יחיאל אייזיק מקומרנה אומר שיש להם גן עדן. אלה זוכים לגן עדן רבנו. אחרי 2.5 יום היא נכנסת לדוקטור בבוקר, הבטיח לה יהיו תשובות בבוקר, תיכנסי. השתבח שמך לעד. נכנסת בבוקר בידיעה מספר 1 בעולם. אוהב את אבא שלי. סידר לנו הכל, לא יסדר לי את מה שאני צריכה. נכנסה, היא רואה אותו יושב בפינה בלי הבגדים של הרופא. אומרת לו, דוקטור, הכל בסדר? הוא אומר לה, בחיים שלי, אבל בחיים שלי, לא שחררתי פה מישהי בידיעה שהיא לא תהיה אימא. היא אומרת לו, הוא אומר לה, ועם כל אהבה שלי לאבא שלך, ועם כל מה שאני חייב לו, ואני לא לוקח ממכם רובל אחד, עם כל האהבה שלי שיש לי לאבא שלך וליהדות, והרצון לעזור, זו פעם ראשונה בחיים שלי שאני אומר לאישה שהיא לא תהיה אימא. את לא תהיה אימא. תסלחי לי. תגידי לאבא שלך שלא יכעס עליי. תספרי לו שעשיתי הכל. תספרי לו שלא הייתי כפוי טובה. גוי מפחד מכפיות טובה. אתם יודעים ברוסית, רק לחזיר קוראים חזיר. סביניה. אבל יש מידה רעה אצל הרוסים, שאם יש לך אותה, מצרפים לך את המילה סביניה לה. וזה נבלגדרני סביניה. חזיר קוראים רק למישהו כפוי טובה. אפילו הגויים יודעים שלהיות כפוי טובה זה חזירות. זה חזיר תרתי משמע. אמר לה, אני לא חזיר. אני מתחנן שתסלחו לי שאני אומר לכם בפעם הראשונה בחיים שלי שאת לא תביא ילדים. דניאל, העוף שלי,
עולה על הרכבת, נוסעת הביתה, מגיעה לבית, הבעל הלשם מרוב שאהב את הילדה שלו חיה, בנה לה יחידת דיור בשטח שלו מאחורה, היה להם שם רפת. יום אחד הוא יוצא חוץ על הגינה שלו באמצע הלימוד. כנראה הוא למד דברים, משתבח שמו לעד. קודש קודשים היה. הוא יוצא החוץ על הגינה, והוא רואה את החתן שלו. הוא אומר לו, בן שלי, מה אתה עושה פה? אומר לו, רבנו אבא, אני פה, אתה יודע, מחכה לחיה. אומר לו, ואיפה חיה? אומר לו, פה מאחור הוא עשה איזה משהו, תחזור ללמוד, אל תפריע לעצמך אבא, תחזור ללמוד. לא, לא, אני מה, מתי חזרתם? הוא אומר לו, אתה יודע, היינו שם מראשון עד שלישי, בערך ככה, אתה יודע, ממש, ככה יום, יומיים, אנחנו כבר כאן, עוד מעט שבת, אבא, הכל בסדר. אומר, חזרתם, למה לא אמרתם לי? לא, אבא, הכל בסדר, מה אתה דואג? חזר, אני לא רוצים להפריע, אתה יודע, בלילה וזה, דוד, מה? הכל בסדר. נו, ומה, מה? מה, ספר לי? אמר לי, שנייה, אני מחכה לחיה. אומר לו, אבל איפה חיה? אומר לו, אבא, לא יודע, שם מאחורה. או, אתה יודע, אבא מסור. גם לצערי יש הורים שומעים של הבן קשה, אז הוא אומר לו שיתמודד, אין דבר, שיסתדר. במקום להיות האבא שם גב, הוא נותן לו, חושב שזה דור של פעם, שהיו מאכילים את עצמם, מלבישים את עצמם, עושים לעצמם ויוצאים בגיל 7 מהבית כבר. לא, זה לא הדור הזה, הדור הזה זה דור אחר לגמרי. זה דור של, דור שזקוק לאהבה וחום. לא תיתן להם, אתה מאבד אותם. איך היום אבא מאבד ילדים? מפסיק לתת לו אהבה וחום. ילד יודע, לאבא שלי אין או יש. אבל דבר אחד ילד יודע, אהבה אפשר לתת גם אם אין לך כסף. לא יעזור. רץ לכיוון הרפת, הוא מגיע לכיוון הרפת, הוא רץ לכיוון הרפת, הוא לא מוצא אותה. ואז הוא פתאום רואה, שומע, צרחה של טאטה. אבל בזמן של הצרחה של הטאטה גם היה מו. הוא אמר, אני שומע טאטה, שמעתם, מה זה, לא הבנתי? פתאום הוא שומע מו, ואופם מו, ואופם טאטה. הוא שומע מישהי צורחת עם הפרות. ואז הוא מסתכל, קולט, הבת שלו יושבת, בוכה, מתענג, כאבי תופת בנפש. איך אומרת הגמרא על שבורי לב? עדיף לאדם יד שבורה ונפש בריאה, מגוף שלם ובריא ונפש חולה. נפש שבורה זה אדם גמור. אפשר לחיות עם יד שבורה, רגל שבורה, אבל אתה שמח. אבל אדם עצוב וכולו בריא, הוא חולה הכי גדול. רבי נחמן מפורש אומר את זה. אדם שיש לו גוף בריא, חזק, ויש לו הכל, אבל הנפש לו שבורה, הוא לא יכול לראות אוכל, הוא לא יכול לקום, הוא חלש, הוא גמור. אומר, ומי דחגיסה מצד שני, כך אדם שיש לו יד שבורה, או חסר לו אצבע, או כואב לו ברגל, אבל יש לו שמחה בלב, ויש לו התרוממות הנפש, גם החוסר שיש לו בגוף לא חסר לו. למה? כי הוא שמח. לכן אומר רבי נחמן, גדול וחשוב ומעלה של בריאות הנפש, גדולה משל בריאות הגוף. לכן רבי נחמן אומר, לפני שאתה מבקש בריאות הגוף, מבקש בריאות הנפש והגוף. למה? כי מה שמשפיע על הגוף זה הנפש. נפש גמורה, גוף גמור. קרא לה, אמר לה, בואי, מה את עושה פה חיה? היא ראתה את זה, אמרה לו, אבא, אבא, לא, אבא, תחזור ללמוד, אבא. זה, אתם יודעים את הסיפור הזה מסיפר? אתם לא תאמינו מי מספר את הסיפור הזה. אני לא, כמו שעכשיו אני עומד מולכם, כמו שעכשיו אני עומד מולכם פה, ואני הקטן שבקטנים, כלום, את הסיפור הזה, בסוף ימיו, אני חושב, אם אני לא טועה, סיפר הרב אלישיב. עמד, מרן הרב אלישיב הקדוש. הרב מרן, הרב אלישיב, סיפר את זה בישיבה שלו לאלפי תלמידים. הוא עמד חלוש, החזיק את המקום ואמר להם, אני רוצה לספר לכם סיפור שלא תשכחו בחיים שלכם. היה מספר ובוכה, כך אומרים על המרן הרב אלישיב. היה מספר ובוכה, מספר ובוכה, מספר ובוכה. סיפר את הסיפור הזה כמעט שעה. סיפר ובכה, סיפר ובכה. ככה הרב אלישיב סיפר את הסיפור הזה.
מקים אותו, אומר, למה את עושה? כאן חיה. אומרת, לא, אבא, לא, לא, אבא, לא, לא. תחזור, למה את בוכה? אומר לה, למה את צועקת? אומרת, לא, אבא, בבקשה, לא, זה סתם, זה התבודדות. אמר לה, תגידי, למה את בוכה? מה יש לך? מה קרה? מתי חזרתם? היא אומרת לו, לפני זה, ככה, כמה שעות, יום, יומיים, אבא, לא, מה? אבא, תחזור ללמוד. אומר לה, איזה תחזור ללמוד? מה, אני אחזור ללמוד? את בוכה? בואי אליי, בואי הנה. כמה בוכה, מה זה בוכה? דמעות, דמעות. הוא אומר לה, חיה, מה יש לך? אומרת לו, אבא. אומר לה, מה יש לך? תספרי לי. אומרת לו, אבא, אתה יכול לחזור ללמוד? הוא אומר לך, אני אחזור ללמוד את בוכה החיים שלי. אבא, בבקשה, אני סתם לא רוצה לצייר אותך. מה יש לצייר אותי? הכל בסדר. אומרת לו, אבא, לא, לא בסדר. הוא אומר, למה לא בסדר? הוא אומרת, הייתי אצל הדוקטור ההוא. נו, ואתה יודע מי זה? לא. היה אבא שלו פה אצלך, ואבא שלו נתנו לו 3 חודשים לחיות, ואתה בירכת אותו ואמרת לו, ויש לו... ופתאום נזכר, נו, אני מכיר בטח משפחה, אנשים טובים, מה? היא אומרת, אז הבן של האבא הזה, הוא הרופא. נו, והוא לא לקח כסף, אבא. יופי, יופי, ומה הוא אמר לך? אבא, והוא מה זה טיפל בנו, ולקח לנו מלון, והביא לנו מאיזה מאפיה כשרה הכל, וריבות כשרות, אבא, ואיזה... אבא טוב, שם משמן טוב, אבא, השם שלך הולך לפניך, אמר לה, בסדר, אבל מה הוא אמר? אבא, אבא, אני לא רוצה להגיד לך, לא, תגידי. אבא הוא אמר שזה פעם ראשונה בחיים שלו, שב-40 שנה, שזה פעם ראשונה שהוא מוציא מהפה שלו את המילה שהוא הוציא. מה הוא הוציא? אבא הוא אמר שאני לא יכולה להיות אמא. אבא על הלשם, כמה שהיה גדול בתורה וקדוש, התפרק, הרב אלישי מספר, התפרק מבכי. התפרק, חיבק אותה, נפל על הרצפה. אבל אחרי 20 דקות, רבנו, הוא התעשת, חומרת הגמרא, מי זה אדם מאמין? יש חולה, יש משוגע ויש מאמין. משוגע מקבל מכה, אומר, איזה כיף. מאמין מקבל מכה, אומר, כואב לי, אבל זה מעט השם. זה כואב לי, אני לא אומר שזה לא כואב, אבל מי איתו התברך? אמר בעל הלשם לבת שלו, זה שראית אותי בוכה עכשיו, כי כואב לי שאת ככה התבשרת בבשורה כזאת, כואב לי, אבל גם זה מת השם, יהיה בסדר. והיא בוכה והוא בוכה, ופתאום אחרי 5 דקות, אומר לה, חיה, חיה. היא אומרת לו, מה אבא? אני רק רוצה להבין דבר אחד. את יודעת שלא הולך ילדים, את כבר פה כמה שעות וימים, ולא באת להגיד לי למה. אמרה לו, אבא, כי לא רציתי שתתבטל מהתורה שלך ותהיה בצער. אוי לילד שמבטל את ההורים שלו מתורה ומצער אותם, ואני ידעתי שאם אני אספר לך, אתה תפסיק ללמוד ואתה תבכה. הנה, תראה אותך עכשיו. שוב חזר לבכות. ואחרי כמה דקות הוא אומר לך, היה, חיה, אני בירכתי אותך וזה לא יתקבל. אני התפללתי עלייך ולא נשמע התפילה שלי. אני שלחתי אותך לטוב שברופאים והוא הודיע לך שלא תהיה אמא. אבל בי נשבעתי שעצם זה שחסת על כבודי וחסת על לימוד התורה שלי ולא רצית לצייר אותי, ופחדת שאני אתבטל מהתורה ואפסיק, בי נשבעתי שעוד השנה יהיו לך ילדים. ועברה שנה, ולא היו לה ילדים. הרב אלישיב מספר, לא היו לה ילדים באותה שנה, אבל שנה וחודש נולד לה בן. אמר להם הרב אלישיב, ושנולד הבן, הבן הזה גדל להיות רבי. אתם יודעים מי הוא? אני הרב אלישיב.
אמר להם, אני עומד כאן בזכר אישה צדקת, שאמר סבא שלי, זיכרונו לברכה, שלא הזכות שלו העמידה אותי כאן, ולא התורה שלו העמידה אותי כאן, אלא התורה שאמא שלו לא רצתה לבטל, ושלא העיזה לצייר את אבא שלה, שזה סבא שלי הרב הקודש קודשים. אומר, על שכר זה שלא ביטלה תורה ולא ציירה את אבא שלה, על שכר זה הקדוש ברוך הוא הביא לה לעולם כנגד כל הסיכויים, הביא לה בן, והבן הזה הוא אני. רבי חנניה בן עקשיא הלך. הקדוש ברוך הוא עדי, אני לא מכיר לא את דניאל ולא את החבר שלו. מה השם? אייל. אני לא מכיר אתכם. בפנים כן. אני אותך ואותו ראיתי בחיים שלי לפחות פעם אחת. אני אומר לך, יש לי, השם נתן לי, חנן אותי בזיכרון תצלומי. אתכם, אותה ראיתי יותר מכמה פעמים, גם אותך ראיתי. ואני רוצה להגיד לך משהו. אני כל כך מתרגש לפני כל שיעור, אין לך מושג כמה. באמת. יש דברים לפעמים שקשה לשמוע, קל לשמוע, נעים לשמוע, פחות נעים לשמוע. אני יודע, אני יודע, אני מכיר, אני יודע מה אני מדבר. אבל דבר אחד רוצה להגיד לך, כשאני בא לשיעור אני בא עם הלב שלי. ודבר אחד אני מבקש מהשם, אבא, שאלה שהזמינו אותי וטרחו ועמלו וסייעו ותמכו ותרמו ועשו, תן לי לשמח אותם. כי כל התורה הזאת ניתנה בשביל סיבה אחת, אומר הרמח"ל הקדוש. המהר"ל מפראג כותב, כדי לשמח ליבות בני אדם. הגאון מווילנה כותב, למה ניתנה תורה לישראל? המדרש אומר, שאלו את משה רבנו שירד מהר סיני, שירד עם שתי לוחות, למה הבאת לנו את התורה הזאת? למה הבאת לנו, משה? אמר להם, לא ניתנה תורה הזו, אלא כדי שנלמד לשמח ליבותם של בני אדם. התורה ניתנה כדי לשמח את הלב אחד של השני. לכן היא מתחילה בבית, מסתיימת בלמד, שהלב שלך, אני יודע איך לשמח אותך. בשביל זה יש תורה. אני בדרך אמרתי לכאן, אבא, תן לי לשמח את הבחורים המתוקים האלה מסדרות. הרבה זמן לא היה פה שיעור תורה בגלל המלחמה. אני כבר מגיע לכאן. נסיעה של שעתיים וחצי. אבא זכה אותי שבשעה תורה שאני נותן להם, שהשם נותן לי לתת להם, זכה אותי שאני שמח אותם, שאני יכניס ללבבות של עם ישראל דבר אחד, ובזה אני אסיים. כי המוסר השכל מהסיפור האמיתי, הקדוש הזה, הוא רק מוסר השכל אחד, אהובים שלי. ואותו אני רוצה להוציא כאן, עם כל הצמרמורות וההתרגשויות שהתרגשנו והצטמררנו. רק דבר אחד אני מבקש, לצאת מכאן ולצאת עם זה מכאן. שלעולם, אף פעם, לא נהיה מאלה שמזלזלים בכוח לימוד ואהבת התורה. שאף פעם בחיים שלנו לא נעז לעשות שנפסיק למישהו את הלימוד תורה. שאף פעם לא נזלזל בלומדי תורה, בטח לא במלמדי תורה, שלא נעז לעולם לצייר את ההורים שלנו, ועל שכר זה שנשמח את הורינו, ולא נצייר אותם לעולם אפילו כשאין ברירה, נעשה הכל לא להביא אותם לצער, ובמיוחד למי שיודע ומכיר בני תורה, אל תוציא בן תורה מהלימוד שלו, או אל חס ושלום תזלזל באדם שלומד ומלמד תורה, כי לימוד תורה וללמד תורה זו הצלת נפשות, אומרת הגמרא בסנהדרין, זו התרופה שמסוגלת לרפא כל בלתי אפשרי וכל מכה שהוריד השם בעולם. כי לכל מכה בעולם יש תרופה שמסוגלת לרפא, זה רק תורה שמגנה ומצלה על כולנו. אז אני לא מבקש ממכם ללכת ללמוד תורה עכשיו. אני יודע שאתם לומדים, ואני מאמין שתהיה לכם אהבה גדולה יותר ללמוד עוד יותר. אני דבר אחד מבקש ממכם, שלא תעזו לזלזל בבני תורה, שלא תעזו לבטל לימוד של תורה. ואם אתם יכולים להגביר לימוד תורה, לארגן עוד שיעורי תורה, לדאוג שכאן, עכשיו סדרות, יושבים פה, בן פורת יוסף בשעה כזו מוקדמת, כמעט אין כיסא אחד פנוי, זה לא בשבילי באתם.
ולא מענווה יתרה או פסולה. לא בשבילי באתם. באתם בשביל כבוד התורה. ובשעה הזאת שיושבים כאן, כבוד התורה מגן על החיילים הקדושים שלנו בתוך רפיח ובכל הגבולות. מי שלא מאמין בזה כופר. ויש כמה כופרים כאלה בטיקטוק עם פאות וזקן. התורה היא מגנה ומצלם, היא הצילה את עם ישראל לדורי דורות, ולא מהסיפורים באלמה של כל האזויים והמקובלים של דורנו, מהסיפורים של תורה נביאים כתובים, מהסיפורים של כל הקדושים, דוד המלך, מיליון חייל, לא עונה לגוליית, אבל דוד, בכוח התורה, בכוח הפסוקים, שובר את גוליית הכלב בן כלב, אומרת הגמרא עליו, שהוא היה בנם של כלבים, שבאו על אמא שלו, לא אני אמרתי, באיזה כוח, התורה. אם יש לך אהבת השם, אתה אוהב את הבנים שלך, שלח אותם ללימוד תורה, שלח אותם לתלמוד תורה, זה יגן לך על הבית, ישמור לך על הבית, ישמור לך על הילד, ישמור לך על החיים, כי ילד בן תורה זה נחת. וילדים בלי תורה היום, איזה נחת יש מהם? אוכלי סמים, בולים כדורים, בועלים נידות, עושים את כל העבירות. כבר לא דיברתי על העונשים, לא מדבר על העונשים של מעלה. על העונשים של מטה, מה הילד חווה? שהוא בא לאבא עם סיפור שהכניס להיריון ילדה בת 16. דבר אחד אני רוצה שנצא מכאן, מהסיפור הקדוש של בעל הלשם. אל תצערו את ההורים שלכם, זה לא נותן לזה, לא, לא, זה לא ייתן לכם טוב בחיים שלכם. ואל תצערו אף פעם אדם שלומד ולמד תורה. בעיניי ראיתי ולא זר, באוזניי שמעתי ולא אחר, שמי שניסה לזלזל, מי שניסה להכפיש, מי שניסה לדרוך על לומדי תורה או על מלמדי תורה, שזה להלכה מרן הבית יוסף, הרב עבדיה כותב את זה, בפנינה לך כתוב את זה. שהלומד גדול והמלמד גדול יותר. אתה מזלזל במי שמלמד תורה לישראל? אתה עושה רע למי שמלמד תורה בישראל? אתה מסוגל לכתוב איזו הודעה מגעילה לאחד כזה? אתה יכול לדבר אליו בזלזול, אומר השם? אתה תיתן על זה, אתה תיתן על תדין על זה. בבת עיני, אומר השם, אל תיגע בהם. יש רשע אחד, לא יגיד איפה, עקר ישיבות בעיר שהוא רצה להיות ראש עיר בה. הוא מפסיד כספים, הוא חייב כספים, הוא כלומניק, הוא סנוי, מה לא, בזוי. אומר השם, מה חשבת? לעלות שבדרך אתה דורך על הילדים שלי? על התורה שלי? אין דבר, אני אעלה אותך מטרה אחת, שאני אפיל אותך, אתה תתרסק. לא מעלה הקדוש ברוך הוא את רשעי ישראל, אלא מכיוון שמפלתם גדולה משל כולם. אני אעלה אותך כדי שלראות לך כמה יקרב לך הנפילה שלך. אל תיגעו בהם, אומר השם. אל תיגעו בלומדים שלי. חיילים קדושים כפרה עליהם. חיילים קדושים, אני הולך אליהם כמעט כל יום. אני נמצא איתם כל הזמן, איפה שאתם לא רוצים. מי שיודע ויודע ומכיר אותי, אני סוגד לחיילים האלה, סוגד להם. אי אפשר שלא. ואני נמצא שם איתם, במוצבים ובמיגוניות, ובמקומות שעדיין יש כתמי דם. אני נמצא איתם. שהשביל אוקטובר ולא עובר להם, שהיציאה מעזם, הטראומות שם, הפוס, הם לא עובר להם. אתם יודעים מה הם מבקשים מני, לא כי אני הרב רונן, אני כלום. אבל דבר אחד הוא אומר לי, כפרה עליך רבנו, תמשיכו ללמוד תורה בשבילנו. עם המוסר הזה אני רוצה שנצא מכאן. שנדע שכל הצבעים בעולם השם יכול להפוך אותם ולעשות ניסים. בזכות לימוד ותלמוד התורה שלנו. בזכות שלא נצייר את ההורים שלנו. ובזכות שנדע שהכוח הכי גדול בעולם זה הכוח הכי ענק שיש. זה הספר הזה. הספר היחיד בעולם. הספר היחיד בעולם שדרות. היחיד, שאם אתה רואה אותו על הרצפה, אתה מנשק אותו, אתה מרים אותו, אתה חש כאב שהוא היה שם על הרצפה, שמישהו יעז לדרוך עליו חס ושלום, בא לך למות. אתה תראה כל ספר,
כל מסמך, תמונה של ראש ממשלה או של רונלדו, ספק אם תרים, בטח לא תנשק, ודאי שלא יחב לך. אבל אם ספר תורה יהיה לרצפה, אתה תמות מכאב, תרים, תנשק, תחבק, תשים, תשים בכיס שלך. אתה יודע למה? כי דבר ששייך לך לא יכול להיות על הרצפה. אבא שלך ואמא שלך לרצפה אתה תרים, את הבן שלך אתה תרים, את השונא שלך אתה לא תרים. כולם פה מרימים תורה מהרצפה. כי היא אהובה בליבנו, חרותה בנפשנו, היא חלק מנשמתנו. אז אם נרצה רק לקיים אותה, ולא רק להרים שהיא על הרצפה, ונרצה לקיים אותה באמת שהיא לא תיפול יותר, אל תפסיקו ללמוד תורה. אל תעצרו לומדי תורה. אל תפגעו במלמדי תורה. ואתם תלמדו תורה לשמה, כדי לקיים אותה, ולהיות מסמכים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, מכבדים אחד את השני, ובזה נזכה לגאולה הקרובה, אמן. קהל קדוש ואהוב שלי, אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לדניאל ואייל המתוק, שהזמינו אותי ועשו למעני שיגיע לכאן היום. אני מבקש ממכם, אנא מכולכם, תמשיכו להגדיל תורה ולהדירה. תמשיכו לזכות הרבים, להזמין שיעורים, לדבר אתם תורה ברבים. תמשיכו לתמוך באנשים שמפיצים את האור של אלוקים לעולם, שגורמים לך להרגיש שיש רק אחד בעולם כל יכול, וזה אבא, אבא של כולנו. אף אחד לא יכול מה שהוא יכול. אף אחד לא יודע מה שהוא יודע. אף אחד אין לו פתרון כמו שיש לקדוש ברוך הוא, רק שלא נחליף אותו בבשר ודם. הכל יכול בעולם, זה רק בורא עולם. וכוח התורה שלו, שזה היתומה שלו, הדבר היחיד שהוא השאיר בעולם, אם לא נלמד ונקיים אותה, זה כמו היתומה שזרקנו לפח. כי חוץ מזה להשם, אין עוד משהו בעולם של השם. אני מודה לכם על השיעור שזיכיתם אותי להכין ולבנות אותו על הסיפור המקודש הזה. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לכם שאני בזכותכם כאן. אני מאחל לעצמי ואני מאחל לכולנו שניפגש בימים טובים, בימים שמחים, בשמחות וישועות, נחמות גדולות, ושעוד הלילה משיח צדקנו יגאל אותנו במהרה בימינו אמן ואמן. אני רוצה מכאן לאחל לאהובי ליבי, לאלה שבגופם ונפשם עומדים על המשמר ושומרים עלינו, אלף למטה ואלף למטה. עומדים הם באלף למטה בגופם ונפשם עם כלים, עם נשקים, ובגופם שומרים על כולנו. אני רוצה להודות לחיילים הקדושים שלנו, שאני אוהב אותם אהבת נפש, שיחזרו הביתה במהרה, שיחזרו לשלום, בריאים בנפשם וגופם, אמן ואמן. אני מודה לרב אורן מלכה, שבעזרת השם יש לו חלק גדול ודאי לי במקום הזה, בשיעור הזה, בלעדיך אני ודאי לי שלא הייתי יכול להגיע לכאן. אני מודה לדניאל ואייל, שאם לא אתם, מי היה נמצא כאן? אני מקדיש את השיעור הזה בשמכם, לעילוי נשמת ולדימיר בן יקטרינה וזינה בת זויה, וכמו שאמרתי, לעילוי נשמתם של כל החיילים ההרוגים ולכל היהודים הקדושים והתאורים ולכל החיילים שנהרגו בכל המלחמות ולכל חיילינו, שהשם ודאי לי שנשמתם צרורה בצרור חיים גן עדן עליון. ובהזדמנות זאת אני גם רוצה לאחל לכל משפחות החטופים שכל ילדיהם ומשפחתם, כל הקרובים שלהם ואהוביהם יחזרו הביתה עוד הלילה לשלום. יחזרו הביתה עוד עכשיו. אבל שבאותה נשימה ישראל גם תשטיח את עזה ולא תשאיר מהם גרגיר ופיסה. ואני רוצה להגיד מכאן לפדופיל ביידן הסנילי שלוחץ ידיים להעביר, שאני מודה לו, אני מודה לו, אני מגיע לו, מגיע לו. אני מודה לכלב האמריקאי הזה שביטל לכאן משלוח טילים מדויקים. אני מודה לו שהוא לא התיר משלוח טילים מדויקים לישראל,
והגיע הזמן שנפציץ בעזה בלי דיוק. אני מודה לו שהוא לא מסייע בטילים מדויקים, ואני מקווה שנפציץ בטילים משתוללים לא מדויקים, כי גם הלא מעורבים מעורבים ממח שימם. והקדוש ברוך הוא ישרוף אותם, והשני לביידן, גם אותו השם ייקח עוד הלילה, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל מטרה, לכל הקדשה, בכל נושא, לכל מקום, 052-977-1033. אני חוזר להזמנת שיעור, המספר להזמנת שיעורים בכל עיר, בכל מקום, לכל בית, לכל בית כנסת. המספר להזמנה הוא 052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב בעיר שהוא גר בה, סדרות, אני מאמין שאחרי השיעור הזה, ובעזרת השם אחרי התורה הזו, יהיו יותר שיעורים בעיר כאן. אז מי שרוצה לדעת מתי אני מגיע שוב לכאן והוא לא מעודכן איתנו, אני נותן לכם עכשיו מספר טלפון. לכל עיר שבה אתם גרים, גם בבית, גם כאן שצופים. פשוט, צריך לשמור את המספר בזיכרון המכשיר באנשי קשר. אחרי ששמרתם את המספר שאני אתן לכם, פשוט, שלחו הודעת וואטסאפ או אס-אמס למספר הזה, ותכתבו שם את הצמד מילים, צרפו אותי. ואחרי זה תרשמו את השם שלכם ואת העיר. למי שנמצא כאן בשיעור, פשוט תרשום את השם שלו ועיר, צרפו אותי. סתם דוגמה, דניאל, סדרות, זהו, דניאל, סדרות, צרפו אותי, יצרפו אתכם. מה זה אומר? שפעם הבאה, מחר, מחרתיים, שבוע, שבועיים, יהיה פה שיעור, אתם תהיו הראשונים לקבל פלייר, פלקט, שאני מגיע לעיר שלכם, בעוד יום, יומיים, שעה, שעתיים, תהיו מעודכנים, ואז תוכלו להגיע לשיעורים שלי, בעוד נושאים, בעוד תכנים, ועוד צרחות, אבל הן יוצאות מהלב שלי, אוהב. אני אוהב אתכם. קהל קדוש, תודה רבה. אני מודה לכם, שמעתם אותי, הרב אורן. ברוך תהיה בכל הברכות. רגע, רבותיי, ואם מישהו נפגע, באמת, מהלב, אם מישהו נפגע ממשהו שאמרתי כאן, מקווה שפגעתי בול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא למתורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.